איחולים לשכבה היוצאת. קודם כל שיעברו את הצבא בשלום, ושיממשו את כל הפנטזיות שלהם. זהו. המון המון איחולים, יהיה לנו קשה בלעדיכם. אנחנו מאחלים לכם שתצליחו, שתמצאו את המקום שאתם רוצים. באמת, מכל הלב, ותבואו לבקר, אנחנו נשמח לראות אתכם. ממש קשה לחשוב מה יהיה פה שנה הבאה בלעדיהם. המחזור היוצא הוא ממש מקסים, יש שם חבר'ה אחד, יש כאלה שלמדו נהדר ויש כאלה שלא בדיוק באו ללמוד. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת שיש כאלה שלא באו ללמוד? יש כאלה שבאו להעביר את הזמן בבית הספר, אבל בסך הכל חבר'ה אחד, ויש המון שעשו ברגע האחרון, המון מאמצים, ואני מקווה שיצליחו. עכשיו איחולים למחזור היוצא? מאחלת להם שיצליחו בכל מה שיעשו בחיים שלהם, ואני דווקא מאוד מקווה שאנחנו נשמע עליהם, אני בטוחה שיש המון חבר'ה שנשמע עליהם בכל התחומים שלהם, המון דברים טובים. טוב, מה את מאחלת למחזור היוצא? שישתפר. מחזור נהדר, נפלא, חבר'ה, א'. הלוואי וכל המחזורים יהיו כאלה. ועכשיו ברצינות. זו הייתה רצינות. אוקיי, אני מאחלת למחזור הראשון המסיים, הרבה הצלחה בצבא, תשמרו על עצמכם, תסיימו בהצלחה, אל תביישו את רביבים, ושנראה אתכם בכותרות. מה דעתך על המחזור היוצא? המחזור שיוצא ממש חבל עליו, היו ילדים נהדרים ותלמידים מצוינים. אני מאחלת לכם שתפרחו ותגדלו ותצמחו ושתהיו מאושרים, זה הכי חשוב. הכי חשוב זה שתעשו דברים שיעשו לכם טוב, אבל שתדעו גם להיות אזרחים טובים ולעשות טוב לאחרים. לא להיות מרוכזים כל כך בעצמכם, אלא לעשות טוב לאנשים אחרים, בסך הכל יעשה לכם גם טוב. ושתבואו לבקר. קשה לומר בכמה מילים את המילות פרידה, אבל הדבר הכי חשוב שאני מאחלת לכולם שיגשימו את כל מה שהם מבקשים לעצמם. אני מאחלת להם שיהיה להם דרך צלחה, ושיתגייסו, כל המתגייסים שיתגייסו וישובו בשלום הביתה. הדבר החשוב ביותר. ברכות למחזור החדש, המחזור היוצא. איזה מחזור ב? טוב, אני חושב שהשכבה הראשונה זה היה משהו אדיר. אפשר להגיד שכל אחד שאני מכיר באופן אישי, אין מילים להגיד על כל התלמידים, זה אחד, אני עברתי איתם 3 שנים, אני חושב 3 שנים הכי יפות, כן? שהיו לי בינתיים, אני לא יודע כי יש לי עוד את השכבה של י' וי' א' לעבור, אבל זה היה 3 שנים, אני חושב הכי יפות, אמנם בהתחלה בי' אצלהם היה קצת קשה, אבל אחר כך הכרנו את כולם, וזה היה 3 שנים, אני חושב, אחד, חבר'ה על הכיפק. טוב, לפי מה שאני מכיר את החבר'ה, אני יודע שהם עומדים להתגייס לצבא, אני כמעט מכיר את רובם, שכל אחד שם פייטר בפני עצמו, אם זה אחד זה הולך לצנחנים, אני לא יודע לאן, או שזה גולני, אחד לחיל הים, אבל כל אחד אני מאמין שבטוח, אני מיד אומר את זה מכל הלב, יהיה לנו הרבה קצינים בצבא. ברגע שהם הולכים, מה זה יחסרו לי, ואני אמרתי להם, ברגע שאני רוצה, החופשה הראשונה! אתם באים אלינו לבית ספר, אני רוצה לראות אתכם עם מדים! כל אחד, ומה זה עם מדים? לזה הדבר הכי הרבה שאני רוצה לראות, שהם באים לבית ספר עם מדים. זה דבר שאני, מה זה צמרמורת כל הגוף, אני רק משחזר לי, זאת אומרת איך אני אראה אותם עם מדים, זה דבר שהכי הרבה ישגע אותי.